כשהאביב רק התחיל לרכך את האוויר מעל חומות הארמון, סיאווש חזר אל העיר כנסיך צעיר שכבר זכה לשם טוב. לא בגלל חרב, אלא בגלל אופי. הוא היה שקט, מאופק, כזה שמקשיב יותר ממה שהוא מדבר. בארמון, כולם הכירו את החיוך המהיר של השרים, ואת ההשתחוויות המדויקות, אבל סיאווש תמיד הרגיש שמתחת לכל הנימוסים יש משהו אחר. חשבונות, פחדים, קנאה, דברים שלא לובשים בגדי משי, אבל ממלאים מסדרונות. אשת אביו, המלכה סודאווה, הייתה מהאנשים שהבינו כוח. ידעה שהמילה הנכונה בזמן הנכון יכולה להזיז אנשים כמו כלי שחמט. כשהיא ראתה את סיאווש חוזר, צעיר, ישר, אהוב על כל העם, משהו בעיניים שלה נדלק. לא התרגשות של אהבה, אלא ניצוץ של זה צריך להיות שלי. היא חייכה אליו מול כולם בנימוס מושלם, אבל באותו יום שלחה לו הודעה קצרה. בוא אליי, יש דבר חשוב שעליך לשמוע. סיאווש התלבט. בארמון, הזמנה של המלכה היא לא בקשה שאומרים לה לא. הוא הגיע אל חדרה בשעת אחר הצהריים המאוחרת. החלון היה פתוח וריח קטורת עדין מילא את החדר. נסיך, היא אמרה ברכות, סוף סוף אתה פה. קראת לי? הוא ענה, קולו יציב. מה רצית לומר? היא התקרבה צעד קטן ואמרה, רציתי לראות אותך בלי כל העיניים של הארמון. רציתי לדבר איתך. סיאווש נשאר במקומו. הוא הכיר את החדרים האלה. חדרים שבהם משפט אחד יכול להפוך לסיפור, וסיפור יכול להפוך לגזר דין. סודאווה חייכה, אבל החיוך שלה לא הגיע לעיניים. אתה כל כך צדיק, היא אמרה, כאילו זו מחמאה, אבל הטון שלה היה כמו בדיקה. אתה יודע כמה אנשים היו נותנים הכל כדי להיות במעמד שלך? אני לא מחפש לתת הכל, סיאווש ענה. אני מחפש לא לאבד את עצמי. היא שתקה רגע, ואז אמרה בלי מסכות, אני רוצה שתהיה קרוב אליי, יותר ממה שמותר להגיד, וזרקה קריצה שובבה לאוויר. סיאווש הרגיש איך הלב שלו דופק חזק יותר. לא מפחד, אלא מהבנה. זה בדיוק הרגע שבו צריך לבחור מי אתה. הוא התרחק צעד ואמר בשקט, מלכתי, את אשת אבי, אני לא אעשה דבר שיבייש את הבית הזה. לרגע היא קפאה, ואז כל הרוח שלה נעלם, כאילו מישהו סגר את הדלת בליבה. תחשוב טוב, היא אמרה בקול חד יותר. הארמון מקום שמעניש את מי שמנסה להיות קדוש. סיאווש קם, אני מעדיף להיענש על האמת, מאשר לחיות בשקר, הוא אמר ויצא. אבל הוא לא ידע שברגע שסגר אחריו את הדלת, הוא הפעיל משהו מסוכן בהרבה מהמלכה עצמה, את האגו שלה. למחרת, הארמון כבר היה מלא לחישות. לא לחישות של הנסיך סירב, אלא לחישות הפוכות לחלוטין. המילים זזו מפה לאוזן כמו עשן. הנסיך פגע בכבוד המלכה, הנסיך כפה את עצמו עליה. השקר לבש צורה יפה מדי, מסודרת מדי, כמו תבנית שכבר הייתה מוכנה מזמן. המלך קרא למועצה, אולם האבן הגדול התמלא שרים ואנשי חצר. סודאווה ישבה בצד, עטופה בבד יקר ומבט פגוע מושלם. כשהמלך סימן לה לדבר, היא סיפרה את השקר שלה לאט, ובמילים שקשה להפריך, כי הן מלאות רגש, והרגש בארמון הזה נחשב לפעמים לראיה. כשהיא סיימה, המלך הסתכל על סיאווש. הפעם, המבט שלו לא היה בטוח. בני, הוא אמר, אמור את דבריך. סיאווש עמד זקוף. לא עשיתי דבר, הוא אמר. נקראתי לחדר, וכשנאמרו דברים שלא אמורים להיאמר, יצאתי בסירוב. סודאווה הנידה את הראש כאילו היא מצטערת עליו. כמובן, היא אמרה, ככה השקר נשמע כשהוא רוצה להיראות נקי. אחד השרים קם, משפיל עיניים בכבוד, אבל הקול שלו היה חד. אדוני המלך, העם כבר שמע את הכל, ואם העם לא יראה הוכחה, השמועה תהפוך לאמת. יש דרך עתיקה לבחון את האמת, מבחן האש. אם האמת איתו, אז האלים יגנו עליו מהאש. אך אם השקר במילותיו, האלים לא ירחמו עליו.
המלך החביר. זה לא מבחן פשוט, הוא אמר. סיאווש הסתכל על אביו ואמר משהו שלא נשמע כמו תחנונים, אלא כמו החלטה. אבא, אני אעשה את זה. לא כדי להציל את שמי, אלא כדי שלא נלמד שמי שצועק חזק יותר הוא הצודק. למחרת, מחוץ לחומות, הוקמה מדורה עצומה. ערימות עצים ושמן, להבות גבוהות שנראו כמו חומה חיה. העם מתקבץ בהמוניהם, לא מתוך שמחה, אלא מתוך רעב לאמת. כולם רצו לראות האם הצדק קיים, או שרק סיפרו להם שהוא קיים. סיאווש הגיע על סוסו. הוא היה רגוע, אבל בתוך הרוגע הייתה מתיחות של מי שיודע שהוא הולך אל משהו שאי אפשר לזייף. המלך ניגש אליו. בני, הלוואי ולא היינו פה עכשיו. גם אני, סיאווש אמר. אבל אם אני אברח, השקר יישאר. ואם השקר יישאר, הארמון הזה כבר לא יוכל לקרוא לעצמו בית. הוא סובב את הסוס אל הלהבות, החום היכה בו מרחוק, אנשים נסוגו לאחור. איש לא נשם. ואז סיאווש דהר לתוך האש. האש בלעה אותו, ולרגע לא ראו כלום. רק אור מסנבר ורעש של בעירה. מישהו בקהל כיסה את פניו, מישהו אחר לחש תפילה. ואז, מהצד השני, הסוס יצא, וסיאווש עליו, שלם וללא פגע. השתיקה שירדה על המקום הייתה כמו שמיים שנפתחים. אפילו מי שלא אהב אותו, לא מצא מילים. זה לא היה רק ניצחון. זה היה רגע שבו מבחינתם, המציאות עצמה אמרה, האמת קיימת. המלך רץ אליו, סלח לי בני, הוא לחש. סיאווש הביט בו בעיניים עייפות אבל נקיות. אני סולח לך, הוא אמר. אבל אני מפחד מדבר אחד, שנלמד שצריך אש כדי להאמין לבן אדם ישר. אפשר היה לחשוב שזה הסוף, שהשקר יתבייש ונעלם. אבל בארמון, שקר לא נעלם, הוא רק מחפש פתח אחר. סודאווה חייכה חיוך דק, כאילו היא אומרת לעצמה, לא נורא, יש עוד דרכים. וסיאווש התחיל להרגיש את זה. הוא הרגיש איך במסדרונות חוזרים מבטים חדים, איך מחמאות נשמעות כמו סיכות, איך אנשים אומרים, ברוך השם שהוא חף מפשע, אבל לא באמת שמחים בשבילו. הוא הבין שגם אם העם רואה את האמת, הארמון עדיין נגוע במחלת השקר. לכן לילה אחד הוא נכנס אל חדר אביו. סיאווש עמד מולו ואמר, אבא, אני רוצה לעזוב. לעזוב? המלך קם בבעלה. למה? אחרי שהוכחת? בדיוק בגלל זה, קטע אותו סיאווש. כי אני לא רוצה להפוך לאחד מהם. אני לא רוצה ללמוד לשקר כדי לשרוד. אני רוצה להישאר נקי, גם אם זה אומר ללכת מפה. המלך רעד, אבל אתה העתיד שלי. אני לא יכול להיות עתיד, בארמון שמבוסס על שקרים. סיאווש ענה בשקט. אם אשאר כאן, האמת שלי תהפוך לכעס. הכעס יהפוך למרירות. אני לא רוצה את זה. בסוף, המלך לא עצר אותו, כי יש דברים שאפשר להחזיק בכוח, אבל לא נשמה של אדם טוב. סיאווש יצא אל העולם הרחב, עד שהגיע אפילו אל הארץ היריבה, טורן. מקום שבו כולם ציפו ממנו להגיע עם חרב, אבל הוא הגיע עם מילים. הוא דיבר על שלום, על הסכמים, על חיים בלי נקמה. בהתחלה היו כאלה שהתפעלו. הנסיך הזה שונה, הם אמרו. אחרים צחקו, הוא סתם תמים. ויש כאלה שפחדו ממנו. כי אדם ישר בתוך משחק של תככים, הוא כמו מראה, ומראה מפחידה את מי שלא אוהב, את מי שהוא רואה בה. המלך בהתחלה כיבד את סיאווש, הוא אפילו אמר לו פעם מול כולם, יש אנשים שמביאים שלום עם חרב, אבל אתה מביא שלום בלי להפחיד אף אחד. אבל בדיוק פה התחילה הסכנה, כי סיאווש הפך לסמל, והסמל הזה גרם לאחרים לראות קטנים. היועצים התחילו ללחוש, הוא בונה לעצמו כוח, הוא מדבר יפה, אבל לנו זה בעייתי. במיוחד אחד מהם, איש חד וקר, שמכיר היטב חולשות של אנשים, דאג שהשמועות יגיעו למלך, לא כשמועה, אלא כמידע. ולילה אחד, כשהעיר כבר הייתה שקטה, שליח הגיע לביתו של סיאווש. המלך מזמן אותך, אמר בקול קצר. סיאווש
הבין מיד. הוא לא שאל למה, הוא לא ביקש עוד זמן. הוא רק לקח נשימה עמוקה, כאילו כבר מכיר את הרגע הזה, הרגע שבו האמת נכנסת לחדר, וכולם מעמידים פנים שהם לא רואים אותה. באולם, המלך לא ישב כמו קודם. הכיסא אותו כיסא, הכתר אותו כתר, אבל המבט היה אחר. זה היה מבט של אדם שכבר החליט, ורק מחפש לעצמו תירוץ כדי להרגיש צודק. סיאווש, אומרים שאתה מבקש להפיל אותי, שאתה בונה לעצמך נאמנויות, שאתה אויב שמחייך. סיאווש הרים עיניים, בחדר היו שרים, יועצים, שומרים, כולם עמדו יציבים מדי, כאילו הם חלק מתמונה שמישהו סידר מראש. אדוני המלך, אמר סיאווש, אני ברחתי מהארמון אחד בדיוק כדי לא להיכנס שוב למקום שבו שמועה חזקה מאמת. המלך הקיש באצבע על ידית הכיסא. אתה אומר שאין אמת בדברים. אין, ענה סיאווש. הבאתי לך שלום, הבאתי לך כנות. אם הייתי רוצה כוח, הייתי מביא איתי צבא, לא מילים. לרגע היה שקט, ואז אחד היועצים התקרב צעד קטן ואמר כאילו מתוך דאגה, דווקא כך, אויבים חכמים מדברים, אדוני. סיאווש הסתכל על היועץ, ובאותו מבט היה משהו עצוב. לא שנאה, לא כעס, רק הבנה. הוא הבין שהוא שוב עומד מול אותו סוג של מנגנון. לא משנה המדינה, לא משנה השפה. כשהמערכת מפחדת מאדם נקי, היא תעשה הכל כדי להחתים אותו. הוא פנה שוב אל המלך, הפעם לא כנסיך, אלא כאדם לאדם. אני מבקש רק דבר אחד. אם כבר החלטת, לפחות אל תאמר לעצמך שזה צדק. תגיד לעצמך את האמת, שאתה מפחד מהאמת. המלך פתאום נדרך. אנשים לא אוהבים שמראים להם את הסיבה האמיתית לפעולות שלהם. המלך קם לאט ואמר, די, תיקחו אותו מפה. סיאווש נשם, וכמעט חייך חיוך קטן ועייף. אז צדקתי, הוא לחש, הפחד של אנשים מהאמת הוא האויב הכי גדול שלי. הוא הובא לחוצה מן העולם, אל יומו האחרון. לא היו צעקות, לא היה מאבק, כי סיאווש כבר הבין משהו עמוק. כשאתה מתחיל להילחם בתוך בוץ, אתה מתלכלך בעצמך. בבוקר, כשהשמש עלתה על החומות, העיר התעוררה אל שקט מוזר. אנשים ידעו שקרה משהו, אבל לא ידעו עדיין מה. וכשזה נודע לכולם, לא היו חגיגות, כי אפילו מי ששנא אותו, הרגיש כאילו משהו נקי, נעלם מהעולם באותו היום. ובחלוף הימים, אותו היועץ שהדליק את האש בלחישות, לא עצר, כי מי שמתרגל לשקר, לא יודע מתי להפסיק. הוא המשיך לטוות סיפורים גם על אחרים, פעם על שר, פעם על מפקד, פעם על סוחר עשיר, וכל פעם הוא ידע בדיוק איזה פחד צריך ללחוץ עליו, ואיזה משפט צריך להגיש באופן יפה, כדי שישמע כמו האמת. אבל דווקא בגלל זה, משהו התחיל להיסדק, כי מי שבונה עולם של שקרים, חייב לזכור יותר מדי פרטים. ויום אחד נתפס בגלל שקר חדש, גדול מדי, מול עדים שלא פחדו. פתאום הופיעו סתירות, פתאום אנשים ישבו בין גרסאות, פתאום מישהו העז לשאול בקול את השאלה שאף אחד לא שאל. רגע, ואם הוא שיקר גם אז? היועץ נפל בבור שהוא חפר לאחרים, ובסופו של דבר מצא את סופו. לא כי מישהו נקם בו, אלא כי השקר שלו לא החזיק את המשקל של עצמו. ואז, לראשונה מאז אותו היום, נאמר בארמון בקול ברור, סיאווש היה חף מפשע. העם לא יכל להחזיר אותו, אבל הוא יכל להחזיר לו משהו אחר, את שמו הטוב. אנשים התחילו לספר את סיפורו כסיפור הזהרה, איך שקר, כשהוא מסופר היטב, יכול להזיז ממלכה שלמה, ואיך אמת, כשהיא שקטה ומבולגנת, לפעמים נשמעת חלשה, רק כי מי שמספר אותה הוא אדם רגיל, ולא אומן של מילים. לרוב, השקר מנצח בהתחלה, כי הוא תפור בדיוק לאוזן ששומעת אותו, ומסופר על ידי מי שמיומן בלשקר. האמת לעומת זאת, לרוב יוצאת מגומגמת ומוזרה, לא מפני שהיא לא נכונה, אלא מפני שהיא לא בנויה להופעה. אבל השקר אין רגליים. במוקדם ובמאוחר הוא נחשף. והאמת,
גם אם היא מגיעה אחרונה, בסוף היא יוצאת לאור.